תודה שהצטרפתם אלינו לסרטון ההדרכה של קטנוע סאנייאנג ג'ויירייד. בדקות הקרובות תלמדו לתפעל את הקטנוע שלכם ותקבלו טיפים לשמירה ותחזוקה נכונה של הכלי. נעשה סקירה של הכפתורים השונים שיש על הכידון. בחלק השמאלי של הכידון ניתן למצוא את כפתור האורות, האיתות וכפתור הצפצפה. בנוסף ניתן למצוא גם כפתור לפתיחת תא המטען. תא המטען מתאים לקסדה מלאה ואביזרים נוספים. מדבקת לחץ ניפוח האוויר בגלגלים נמצאת גם היא מתחת לכיסא. בחלק הימני יש לנו כפתור משבט, כפתור המשולש להדלקת נורות אזהרה וכפתור התנעה. סיבוב של המפתח שמאלה פותח את פתח מילוי הדלק שנמצא בחלק השמאלי מתחת לכידון. דלק מסוג 95 אוקטן. סיבוב ימינה של המפתח מדליק לנו את הקטנוע ולחיצה על כפתור התנעה והקטנוע מותנע. לוח המכוונים מראה לנו מה צלד, חיווי מהירות, קילומטראז', מה דלק ושעון. בחלק התחתון של לוח המכוונים יש לנו שני כפתורים לאיפוס הקילומטראז' וכיוון השעון. נעילת כידון. סיבוב של הכידון שמאלה, לחיצה של המפתח בתוך הסוויץ' וסיבוב שמאלה עד נעילה. תקופת הרצה לכלי חדש. באלף הקילומטרים הראשונים מומלץ להיות עדינים עם הגז ולא לסחוט אותו עד הסוף. להשתדל להישאר באזור 4,500 עד 5,000 סלד. גם בפניות מומלץ שיהיו עדינות יותר. יש סיליקון על הצמיגים החדשים שמתקלף לבד, אבל חשוב לקחת את זה בחשבון שלא תופתעו בהחלקה. בכלל, רוכב על כל כלי חדש מומלץ בחום ללמוד את הכלי לאט לאט לפני שהוא נפתח לגמרי. נתקלתם בריח שרוף עשן לבן בתקופת ההרצה? בדרך כלל מדובר בדברים סטנדרטיים. המנוע חדש ושאריות הייצור נשרפות ממנו. חשוב לעקוב, ובמקרים חריגים ניתן לפנות לכל אחד ממרכזי השירות של מטרו מוטור. זה היה ההסבר על הג'ויירייד החדש שלכם. אנחנו במטרו מוטור מאחלים לכם שתיסעו בדרכים טובות, בזהירות, באדיבות ובאחריות. מקווים שלמדתם, ואם לא, אנחנו כאן לכל שאלה.